בתחילת פרשת שלח יש את השמות של המלכדים, שרק שניים היו טובים, יהושע וכלב, והשאר העשרה, עדה הרעה, היו לא טובים. בגלל החטא שלהם, חטא המרגלים, לכן העם בחר באותו לילה שהם חזרו ואמרו שחזקו ממנו, שאין בכוחנו ואין אפילו בכוח השם כביכול לכבוש את הלמד אלף מלאכים של ארץ ישראל. ואז העם בחר באותו לילה, והקדוש ברוך הוא אומר שאתם בכיתם בכייה של חינם באותו לילה, ואני קובע לכם בכייה של לדורות, שזה התאריך תשעה באב של חורבן בית ראשון, חורבן בית שני ועוד דברים הכי לא טובים שקרו לעם ישראל באותו יום, הכל בגלל חטא המרגלים. עכשיו, הסיבה של החטא זה ודאי קשור לנשמות של אותם מרגלים שחטאו. אכן יש מאמר חזר שהמרגלים על שם מעשיהם נקראו, יש להם שמות מאוד מוזרים, השמות שמתבוננים, ונקראו על שם מה שעשו, החטא שעשו. אומר רבי יצחק, מכל השמות מה שאני קיבלתי במסורת זה רק אחד, שזה סתור בן מיכאל, סתור שהוא סתר את דברי השם, ומיכאל שהוא החליש את דברי השם, כביכול החליש את ריבונו של עולם, שזה מיכאל מלשון מח. ואומר רבי יוחנן, אני יכול להוסיף עוד שם אחד לפרש אותו, שזה הבא אחריו, שזה נחבי בן ורסי, שנחבי שהחבי את דבר השם, וורסי שפסע המידותיו של הקודש ברוך. עכשיו, כל הגישה הזאת של לדרוש שמות, זה מתאים לרב מאיר שהיה דורש שמות. ולא כל אחד יכול, אפילו כאן רואים שלא כל אחד מסוגל לדרוש שמות. זה משהו מאוד מאוד מיסטורי לדרוש שמות. לכו חזו מפעלות השם אשר שם שמות בארץ, אל תתי שמות אלא שמות. אז רואים שיש איזה קשר בין שמות ובין שמות, שמות זה שממה, זה חורבן, זה רומז כאן הסיפור שלנו, השמות בארץ. גם רואים שהשמות והלידור שמות זה קשור דווקא עם ענייני ארץ, כמו כאן שוב זה ארץ ישראל, זה לרגל את הארץ, לספר את טוב הארץ. זה נקרא שמות בארץ, שמות בארץ. ורב מאיר בין כל התנאים הוא התנא הכי משיחי, כי מבואר בעריכות במקום אחר. והוא זה שדורש שמות. הוא מאוד מאוד גבוה מיוחד, שלא עמדו חביריו על סוף דעתו של רב מאיר. הוא זה שדורש שמות. עכשיו, זה ששמות זה קשור עם שליחות, ושליחות ביחס לירושת ארצנו הקדושה, ארץ ישראל. יש רמז מאוד מאוד יפה בנביא, שהנביא אומר וקורא לך שם חדש אשר פי השם יכוון. המילים לך שם חדש זה פסוק שמדבר על הגאולה, שבגאולה השם ייתן לנו שם חדש אשר פי השם יכוון. חידוש מופלא הביטוי לך, לך, שם חדש, ראשי תיבות שלח. הגימטריה של השלוש מילים האלה, שהראשי תיבות זה שלח, לך שם חדש, זה שבת. שבת זה גם בחינת ארץ ישראל. שלח זה הוויה פעמים אחד. שבת זה הוויה פעמים זך. אז אם כן, יש פה איזה ביטוי מאוד מיוחד, וקורא לך שם חדש אשר פי הוויה, פי השם יכוון. אחר כך בהמשך הפסוק הנביא אומר, מה זה השם החדש הזה? שהשם ייתן לעם ישראל חפצי בה וארצך בעולה. את השם החדש זה שלעתיד לבוא יהיה לנו שם חפצי בה, בכנסת ישראל,
ובאה מהכנסת ישראל שהיא בועלת בתור שליח, נכון שהיא הבעל של ארץ ישראל, וארץ ישראל היא בעולה, וזה בעצם היה אמור להיות ההשגה הרצויה של המרגלים. שלח לך לדעתך, משה רבינו שלח אותם לדעתו, וההשגה שלו והרצון שלו שהם יגיעו להשגה של בעל שבא על קלתו חתן כמסוס חתן הקלה וקורא לך שם חדש. וכל השמות שמה, כמו שאפשר לדרוש אותם בלוטו, גם אפשר כמובן לדרוש את זה בטוב, כמו שהמפרשים מסבירים שאי אפשר לומר שיש איזה גורל מראש. מתי המרגל סטור בן מיכאל קיבל את השם שלו? אז כנראה שהוא קיבל את זה שהוא נולד, או שפתאום לא שהוא קיבל את זה חדש לקראת השליחות. כלומר שכבר מהרגע שהוא נולד, אז יש לו איזה מין נטייה לסתור את דברי השם ולהחליש את הקודש ברוך כביכול. אז אי אפשר לומר שזה משהו קודש, שזה גורל, הרי יש בחירה חופשית, אין גורל. אז מה, איך צריך להסביר? צריך להסביר שזה או לכאן או לך, יש לו כוח של היסטור, או שהוא סותר את השם, או שהוא סותר איזה דעה כופרת בשם. סותר את הדעה שלה, יש לו כוח לסתור את הדעה של המרגלים, של רוב הציבור, של רוב דת הקהל, הוא יכול לסתור את זה, בטוב טעם ודת לסתור את זה. מיכאל הרי זה שם של המלאך, המליץ יושר על עם ישראל, שהוא מחליש את הסתרה האחרה. אז יש לו עוד כאן, עוד אחד. זו הבחירה החופשית, וככה נחביב. לא עושה גם אותו לבקר כולה. עכשיו, איך באמת, מה הרמז בפסוק, שדווקא יותר מכל השמות שיש בתורה, כאן יש איזה שורש ומקור לדרוש שמות. אז קודם אמרנו ששם זה אומר מה השליחות שלך בחיים, מה הכל שלך בחיים, אז זה יכול ללכת כאן או לך. שם זה קשור בעצם לשליחות, כמו הרמז הזה, לך, לך, שם חדש, ראשי תיבות שלך. וזה שליחות לארץ, זה כמו שהאדם נולד, אז הוא נשלח מלמעלה, מהשמיים לארץ, מאיגרא רמא לבירא עמיקתא. זה שליחות לראות את הארץ ובסוף, להביא את הדעה הנכונה למשה רבינו, שמשה רבינו ביחד עם כל בני ישראל, בזכות השליחות, שאלה שהולכים בראש, ייכנסו לארץ ישראל, יכבשו את ארץ ישראל. לא התפקיד, התפקיד של השליחות. עכשיו, הרמז הוא שדווקא כאן צריך לדרוש להם שמות. זה שבהתחלה כתוב אלה שמותם, ואחרי שכתוב אלה שמותם, כתוב את כל השמות שלהם, אחר כך הפסוק שבא אחריו הוא אלה שמות האנשים אשר שלח משה. אז יש כפול, כלל ופרט וכלל, יש כלל לאלה שמותם, אחר יש הפרט של כל היו"ד בית שמות המיוחדים כאן, ובסוף יש עוד הפעם כלל, אלה שמות האנשים. אז זה אומר לו שני, כאילו שאם התורה כל כך מדגישה את השמות, גם בהתחלה וגם בסוף, סימן שדווקא כאן יותר מאשר בכל הקשר אחר, צריך להתעמק, להתבונן, לדרוש את השמות, ולהבין, להרגיש לקשר בין השם לבין השליחות, וגם השם לבין הניסיון של השליחות, וכל כמו ירידת הנשמה לגוף, זה ניסיון ברדת, אז ככה כל שליחות, יש בזה ניסיון או לכאן או לכאן. ואיך אני עוד יותר יודע את זה? בגלל שבהמשך הפסוק, בסיום הפסוק של אלה שמות האנשים שכתוב, הסוף כתוב, ויקרא משה להושע בן נון יהושע. משה גם דרש שמות. אז זה ההוכחה הכי מופלאה כאן. שכאן דווקא צריך לשים לב, לדרוש שמות ואפילו להוסיף עוד, כדי לתקן את השם, שכה יוקי יושעך מיצאת מרגלים. אז שמשה רבינו הרגיש את העניין של השמות, אלה שמות האנשים וכו' וכו', ויקרא משה להושע בן נון יהושע, שזה קא יושעך, וגם זה צירוף יהושע, י' ק' ו' ש' ע', זה צירוף ישועה. אז אם כן, בזכות השמות, ההתבוננות בשמות, בקשר בין השם לבין השליחות, נזכה לשם החדש, אשר פי השם יקבנו.
השם הזה זה חפצי, חפצי זה פנימיות הרצון, כל החפץ שהקודש ברוך הוא זה בא, זה בעם ישראל, בכנסת ישראל. מתי? בכנסת ישראל, שהיא נקראת ארץ חפץ, שהיא יורשת והיא בוערת. היא נוסעת, כמו חתן שנושא לאישה, שנושא זה גם מרומם את ארץ ישראל. אז זה תכלית השליחות שהקודש ברוך הוא יהיה. יזכה אותנו ויחזק אותנו, שנעמוד בשליחות, בניסיון של השליחות, ובזכות זה הובא לציון גואל, שזה השם חפצי בא וארצך בעודה.